זהירות בדרכים, זה חשוב להיוולח, אז קבלו דשים שיר ועצות מלילך. תקשיבו היטב לכללים הבאים, תקבלו מתנה נפלאה. החיים. היום אנחנו בבית חינוך זבולון המר. בואו והצטרפו אליי לפעילות בנושא זהירות בדרכים. בואו ונתחיל. בקשה מובנת, אם אתה רוצה לחזור, דבר ראשון עצור. הבט לשמאל, ימין ושמאל, ימי תנועה עבור. עצור בטרם לעבור. בדרכים חשוב להיוולח, אז קבלו דשים שיר ועצות מלילך. אם תקשיבו היטב לכללים הבאים, תקבלו מתנה נפלאה. החיים. אם אין מדרכה בכלל, אז לך משמאל לדרך, את הכביש צריך לחצות ישר ולא בערך. אם אתה רואה רמזור, עבור רק בירוק, ואם ברחוב עומד שוטר, חכה עד שישרוק. זהירות בדרכים, זה חשוב להיוולח, אז קבלו דשים שיר ועצות מלילך. אם תקשיבו היטב לכללים הבאים, תקבלו מתנה. אני לא מאמינה רגע לפני התהפכות. אל תרוץ ישר לכביש, הצילו! כדור בורח, איך התחושה? ים לא אחרי חבר אשר קצת מתפרחח. אל תקפוץ לכביש אחרי כל מכונית חונה. כשהרכב התהפך, הרגליים נפלו למטה ולא האמנתי שהחגורה החזיקה אותי. אז קבלו דשים שיר ועצות מלילך. תקשיבו היטב לכללים הבאים, תקבלו מתנה נפלאה. החיים. כשהוא חילץ אותי מהאוטו ההפוך, זה היה מפחיד, ואז זה הפך ממפחיד לכיף. ראש גדול וראש קטן וראש בעננים, יש ראש זקוף וראש מורכן וראש העניינים. לכל אחד, כן לכל אחד, יש ראש יחיד ומיוחד אבל. כל ראש חובש קסדה, כל ראש חובש קסדה, כי כל ראש צריך שמירה צמודה. ראש חכם תמיד מוגן, לא השכים על אופניים בלי קסדה. יש ראש עם כובע ונוצה או כתר של זהב. יש ראש חלק כמו ביצה. אז מקווה שלמדתם ונהנתם, אז בדרכים תהיו זהירים. בהצלחה!